ברל לזר, שהורה לסגור את בתי הכנסת בתחילת הפסיכודמיה, הוא צריך לצאת ולהכות על חטא ולומר למצער שזו הייתה טעות. וכל הרבנים בארץ שהלכו אחרי פיררים ואמרו לא, בשפה רפה בחצי פה, כן, לא פרסמו נגד הזרקות במין מהי חוטסי כזה, כן. אנחנו יודעים שבית הדין של העדה החרדית, כן, הבית דין החשוב בכלל ישראל מדורי דורות, הם רצו לפרסם גילוי דעת נגד ההזרקה, אבל פשוט איימו על חייהם. אז מה נעשה? כן, סיפרתי פה כבר על הרב ששון כדורי, כן. מה נעשה? שב ואל תעשה, שב ואל תדבר. זה הפיקוח נפש. לא שמהנגיף נשימתי כזה או אחר יש פיקוח נפש להמוני אנשים,